ואנחנו עוברים מיד להרצאת היום. אנחנו מארחים היום בקורסה את פרופסור רחל אליאור, היא מהחוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית בירושלים. ספרה האחרון הוא כשם ההרצאה שנשמע מיד ממנה, סבתא לא ידע קרוא וכתוב. הרצאה אולי קצת מתריסה, אולי קצת מרגיזה, ומכל מקום, בוודאות, מעוררת מחשבה. אז פרופסור אליאור, הבמה שלך. תודה. בוקר טוב לכולכם. תודה לכם שפיניתם את מחצית השעה בבוקר יום שישי, העמוס והעסוק, כדי להקשיב למשהו שמשפיע מאוד על חיינו ורחוק מאוד מלהיות משמח. אז אני אתחיל במשפט אחד שיש בו שמחה. מצבן של נשים במאה ה-20 טוב לאין ארוך, במחצית השנייה של המאה ה-20 ובמאה ה-21, טוב לאין ארוך מאשר מצבן של נשים לכל אורך ההיסטוריה. למה מצבן היה רע כל כך? על זה נדבר. אבל אני רוצה לחזור ולומר כמסגרת לדיון. מצבן של נשים היום טוב לאין ארוך. ולו מהסיבה הפשוטה שכל אחת מאיתנו וכל אחד מאיתנו יכול לומר, הילדים שלי והילדות שלי הולכים והולכות לבית הספר. זה נשמע לנו כל כך מובן מאליו. זה בכלל לא נראה דבר שצריך להסביר או לנמק או לתרץ. זה נראה לנו המובן מאליו המוחלט. אבל האם אתם ידעתם שבין 1949 ל-1954, הגיעו לישראל מאות אלפי עולים חדשים. פרופסור משה סיקרון, הסטטיסטיקן הממשלתי, אומר לנו כך, אני מצטטת. הנתונים לשנים 1948-1954, המתייחסים לנסקרות מעל גיל 15, כלומר לנשים ונערות מעל גיל 15, מלמדים אותנו ש-57.8 מכלל הנשים שעלו מארצות אסיה ואפריקה לא ביקרו בבית ספר. שימו לב, נגיד 58% כדי לעגל את המספר, 58% מכלל הנשים שהגיעו לישראל מעבר לגיל 15, מעולם לא הלכו לבית הספר. הן היו אנלפבטיות. זה דבר שבכלל לא יעלה על הדעת. אבל עובדה היא, שזה היה המצב. 6.3% מיוצאות אירופה ו-26% מיוצאות אסיה ואפריקה לא סיימו מעולם בית ספר יסודי. 31% מהנשים שבאו מאירופה ו-13% מהעולות מאסיה ואפריקה סיימו חינוך יסודי. אני חוזרת שוב על המספרים. רק 13% מהעולות מאסיה ואפריקה סיימו חינוך יסודי, רק 31% מהנשים שהגיעו מאירופה, וכאן צריך כמובן להביא בחשבון את מלחמת העולם השנייה, ששיבשה סדרי חיים לכולם, אבל המספרים היו מאוד מאוד מבהילים. חינוך על יסודי, נשים סיימו רק 2.8% מהנשים מצפון אפריקה סיימו חינוך על יסודי, רק 19% מיוצאות אירופה. כאשר מגיעים לחינוך גבוה, 0.2% מיוצאות אסיה ואפריקה סיימו חינוך גבוה, ו-2% מיוצאות אירופה. כל זה לדבריו של הסטטיסטיקן הממשלתי הראשי. עד כאן עובדות. עכשיו, איך לבאר את העובדות המצערות האלה? אני רוצה להזכיר לכם, אלה האימהות והסבתות של רבים מהיושבים כאן. זה לא משהו שהיה בבית שני, או בימי הביניים, או בראשית העת החדשה. אנחנו מדברים על מחצית המאה ה-20. ואז אנחנו חייבים לשאול את עצמנו, מה היה, או מה היו הנסיבות שבגללם, כל כך הרבה נשים הגיעו לארץ נבערות לחלוטין, אנלפבטיות לחלוטין, בורות לחלוטין. עכשיו, אל תגידו לי, אבל אמא שלי כן ידעה לקרוא ולכתוב, או סבתא שלי כן ידעה. זה לא משמח שיש מי שיודע לכתוב ולקרוא, אלא זה טרגי שיש מי שאיננו יודע. ואני אתחיל ואומר באופן חד משמעי, כל ילד וכל ילדה בקו הבריאות יכולים
ללמוד, לקרוא ולכתוב. כלומר, אין שום עניין של חלוקה מגדרית, או... זה רק נסיבות חיים ותרבות. לנסיבות החיים האלה שגרמו לאובדן המוחלט של היכולת ללמוד, לקרוא ולכתוב, קוראים במילה הסדר הפטריארכלי. מהו הסדר הפטריארכלי? כולכם שמעתם את המילה פטריארכיה. את החלק הראשון שלה כולכם מכירים. פאטר, פאזר, אבא. אבל מה זה הארכיה? גם את המילה ארכיה בפטריארכיה, אתם מכירים אבל לא שמים לב אליה. אתם מכירים אותה מהמילה ארכיאולוגיה, תורת הקדמוניות. אתם מכירים אותה מהמילה ארכי-הגמון, ההגמון הראשי. אתם מכירים אותה מארכיבישוף, מארכיון. זו מילה מאוד מעניינת שיש לה שתי משמעויות. ארכה משמעו עתיק, קדום. את המילה בראשית מתרגמים ביוונית לאין ארכה. משהו קדום מאוד, משהו ראשיתי מאוד, משהו שאי אפשר להתווכח איתו. הסדר הקדמון, העתיק. המילה ארכיון שבאה מאותו שורש של ארכה בפטריארכיה, היא ביתו של הארכון. ארכון זה שליט. שליט, שלטון, ארכה, פטריארכה, זה, כלומר, אמרתי, זו מילה כפולה. זה גם שלטון, זו גם סמכות, וזה גם משהו עתיק מאוד. עכשיו, השלטון העתיק, זה שאי אפשר להתווכח איתו, זה השלטון שקוראים לו הסדר הפטריארכלי. על מה מיוסד הסדר הפטריארכלי? על שלוש מילים בלבד. כולכם שמעתם אותם, כולכם קראתם אותם, רק אף אחד לא נתן את דעתו על הטרגדיה שבשלוש המילים האלה. בסיום סיפור גן עדן, בהתחלת ספר בראשית, מסכם אלוהים את הסיפור ואומר לנחש על גחונך תזחל, לגבר הוא אומר, לאדם בזעת הפך תאכל לחם, ולאישה הוא אמר, והוא ימשול בך. אלה שלוש המילים. שכל הסדר הפטריארכלי מיוסד עליהם. אני חוזרת, זה מיתוס, זה סיפור גן עדן, זה משהו מלפני הזמן, לפני שאנחנו היינו. זה משהו שמתרחש בתקופה שחיות מדברות, שיש עצי דעת ועצי חיים. זה סיפור יפה להפליא ועשיר במשמעויות, זה ראשית החוק, זה ראשית האיסור, אבל זה מיתוס. מכל שלושת הכללות, כשאלוהים אומר, על גחונך תזחול, בסדר, הנחש זוחל כמו כל שאר הזוחלים. לאדם הוא אומר, בזעת הפך תאכל לחם, כן, אנחנו יודעים שאדם מוכרח לעבוד ולפרנס ולהתפרנס, אין ברירה, מי שרוצה לאכול חייב לעבוד. אבל לאישה הוא אומר, בעצב תלדי בנים, זה נכון כאז כנתה, הלידה תמיד כרוכה בפחד, בעצב, לא לחינם קוראים לה בעברית משבר, אבל מה שאנחנו לא זוכרים ולא מביאים בחשבון, שסוף המשפט, הרבה הרבה עצבונך והרונך בעצב תלדי בנים אל אישך תשוקתך, והוא ימשול בך. והוא ימשול בך זה הבסיס החוקי היחיד לכל הסדר הפטריארכלי. המיתוס הוא זה שקובע שכל הנשים תישלטנה על ידי כל הגברים. עכשיו, מה משמעות השלטון הזה? מה המשמעות הטרגית? מה המשמעות הטרגית של והוא ימשול בך? יוסף בן מתתיהו מספר לנו בספרו נגד אפיון, כאשר הוא מבאר לתושבי רומא במה הדברים אמורים, שהוא מספר להם בלשונם, ביוונית, בלטינית, במה עוסק, במה מאמינים היהודים. אז הוא אומר ככה, אלוהים נתן לגבר את סמכות השלטון. הסמכות, ה-authority, קשורה ב-authors, המילה סמכות קשורה במסמכים. הדבר הראשון שגברים עשו כאשר הם החליטו שעליהם נאמר והוא ימשול בך, הם מנעו מאנשים ללמוד, לקרוא ולכתוב. עכשיו חשוב לנו להבין את הדבר הזה. זה מכוון, זה לא יד המקרה. משום שכשאנחנו שואלים את עצמנו, ממי עוד מונעים ללמוד, לקרוא ולכתוב? האם ידעתם שבדרום אפריקה, בשלטון האפרטהייד, אסרו על השחורים ללמוד לקרוא ולכתוב? האם ידעתם שבתקופת העבדות בארצות הברית, אסרו באיסור חמור, בעונש פלילי,
על האנשים והנשים הלבנים ללמד את העבדים והשפחות השחורים ללמוד לקרוא ולכתוב, באיסור חמור. הביאו אותם למשפט וגזרו עליהם עונשים חמורים. הלימוד היה היתרון המובהק של בעלי זכויות היתר, של הפריבילגיה. או ננסח את זה בצורה אחרת. כדי לשעבד מישהו, אתה מוכרח למנוע ממנו ללמוד, לקרוא ולכתוב. ואם מדברים על שיעבוד, אני שמחה ללמד אתכם מילה אחת בלטינית, שכולכם מכירים. המילה family באה מהמילה famulus, פמליה. famulus זה עבד, בדיוק כשם שהמילה שפחה והמילה משפחה באות מאותו שורש. שפחה ומשפחה באות מאותו שורש, בדיוק כשם שפמולוס, משרת, עבד, הוא חלק מפמליית המשרתים של האדון. מה צריך כדי שאדם יהיה שפחה או עבד? למנוע ממנו זכות להשתתף ברשות הרבים. האם ידעתם שלנשים ניתנה זכות הצבעה לכל הנשים בעולם רק במאה ה-20? לנשים ניתנה זכות הצבעה בארצות הברית ב-1920, באנגליה ב-1920-28, עד שזה עבר מעיקרון להכלה, בשוויץ רק ב-1972. מה המשמעות של זה שלנשים לא הייתה זכות בחירה? נאסר עליהן לדבר בפרהסיה, נאסר עליהן ללמוד, לקרוא ולכתוב, נאסר עליהן לגשת למסמכים, נאסר עליהם לרכוש כל סוג של סמכות, סמכות ומסמך, author ו-authority, זה אותו דבר, בר סמכה, חד סמכה, ספרים היו נחלתם של גברים, מסמכים היו נחלתם של גברים, מסמכים נשמרו בארכיון, ארכיון הוא ביתו של הארכון. פעם ראשונה שהיו ספריות ציבוריות, זה היה רק אחרי המהפכה הצרפתית, כשהלאימו את הארכיונים והפכו אותם לנגישים לציבור. רוב הציבור לא ידע לקרוא ולכתוב, אבל מאותו רגע שהספרייה נפתחת ומהפכת הדפוס אפשרה לאנשים ללמוד לקרוא ולכתוב, אם הם לא היו משועבדים, התחולל השינוי הגדול. נחזור רגע לעולם שלנו, לספרייה הלאומית. בספרייה הלאומית, חברים, יש 100,000 ספרים בין ראשית הדפוס העברי, אני מדברת כרגע רק על ספרים בעברית, יש כמובן ספרים בשפות רבות נוספות, אני מייחדת את הדיון לספרות העברית. הספר העברי הראשון נתפס בשנת 1475, פירוש רש"י על התורה, עד שנת 1900, כלומר עד סוף המאה ה-19, משלהי המאה ה-15 ועד סוף המאה ה-19, יש לנו 100,000 כרכים בלשון הקודש, ויש לנו 80,000 כתבי יד במקור ובתצלום. בכל האוסף העשיר הזה, שמלמד על חשיבות התרבות, הקריאה, הכתיבה, הלימוד, הפרשנות, והספרייה היהודית כוללת ספרים בכל נושא, בכל האוסף הנפלא שנמצא בספרייה הלאומית, אין אף ספר אחד מראשית הדפוס ועד סוף המאה ה-19, שכתבה אישה יהודייה בלשון העברית, ספר שהיא עצמה הביאה לדפוס בימי חייה, ושזכה לאיזשהו סוג של הוקרה והכרה. כלומר, אם ננסח את זה בסיסמה, בין דבורה הנביאה לדבורה ברון, אין אף ספר אחד שכתבה אישה יהודייה. מה המשמעות של הריק הנורא הזה? מה המשמעות של הדרה מוחלטת של מחצית האוכלוסייה מהקריאה ומהכתיבה? תחשבו רגע, תארו לכם, הרי כל אחד מן היושבות והיושבים כאן בזום, כל אחד יכול להיות שייך לאלף דברים שונים, אבל כולם יודעים לקרוא ולכתוב. זה בכלל לא עולה על הדעת שיש אנשים בני דורנו שאינם יודעים לקרוא ולכתוב. אינני מתייחסת למי שנמנע ממנו בגלל סיבות מולדות ללמוד לקרוא ולכתוב. אני מדברת על אדם מן השורה שהלך לבית ספר, כולם יודעים לקרוא ולכתוב. אבל אם לא שלחת לבית ספר, ולא שלחו לבית ספר אף ילדה יהודייה עד סוף המאה ה-19, אף ילדה יהודייה לא ידעה לקרוא ולכתוב. עכשיו, למה? משום שכל הבנים היהודים, מהעת העתיקה ועד ימינו, כל הבנים היהודים בעולם המסורתי, היו חייבים ללמוד לקרוא ולכתוב. משה בן אמרם בן קהת בן לוי,
אמר לאחיו הלוויים, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. במדרש נאמר שאדם שאיננו מלמד את בנו ללמוד לקרוא ולכתוב בלשון הקודש, מוטב לו לקבור אותו. החיוב של הוראת הקריאה לילדים ממין זכר היה מוחלט. לא הייתה אף קהילה יהודית בעולם המסורתי שפטרה את הבנים מ-10 שנות לימוד חובה, מגיל 3 עד 13, מגיל 4 עד 14. הלימוד התחיל ברגע שהילד יצא מן החיתולים ונגמל מההנקה, והיה מסוגל לשבת כמה שעות בגן בית ספר שלמדו בו את אותיות האלף בית. במהלך 10 שנים, בערך מגיל 3 עד 13 או 4 עד 14, רוב הילדים היהודים שנחשפו להוראת הקריאה והכתיבה, למדו לקרוא ולכתוב. אבל לא היה אף מוסד לימוד, אני חוזרת, לא היה אף מוסד לימוד בכל העולם עבור ילדות. לפני שקיח אליאנס במאה ה-19 פתח בתי ספר לבנות במקומות שצרפת הקולוניאלית שלטה בהם, או שאנגליה הקולוניאלית שלטה בהם, לא היו מוסדות לימוד לבנות. בשפה העברית, כלומר, מוסדות שהביאו בחשבון את הוראת התרבות היהודית לילדות. קודם לכן, היו קהילות בודדות שלימדו את הילדות ביידיש, כדי לעזור לכלכלת המשפחה. גליקל במאה ה-17 וראשית המאה ה-18 כתבה יומן נפלא ביידיש, לא בעברית. וזה יומן, זה לא ספר, זה סיפור חייה עבור הילדים שלה. אבל אין אף ספר בעברית שכתבה אישה יהודיה, כי לא לימדו אף אישה יהודיה לקרוא ולכתוב. עכשיו, היו יוצאות דופן, כמובן. אני מדברת על הכלל הממסדי, לא על יוצאי הדופן. היו יוצאות דופן. הבת של המהר"ל מפראג למדה מאבא שלה לקרוא ולכתוב בעברית, וגם נכדתה. הבנות של רש"י למדו מאבא שלהם ללמוד לקרוא ולכתוב. מה היה המקרה? כשלגברים מלומדים, תלמידי חכמים, לא היו בנים ממין זכר, הם לימדו את הבנות שלהם ממין נקבה. היו יוצאות דופן, היו תלמידות חכמים, אבל לא היה מוסד קהילתי שחשב שהוא חייב ללמד את הילדות, בדיוק כשם שהיה מוסד קהילתי בכל קהילה יהודית, ואין שום הבדל בין טטואן לאזרביג'אן, לפולין, לרומניה, כל מקום שיהודים גרו בו היה חדר, היה סחולה, היה מדרסה, מקום שלימדו את הבנים ללמוד לקרוא ולכתוב. אבל עד המאה ה-19, עד סוף המאה ה-19, לא היה מקום שלימדו את הבנות לקרוא ולכתוב. עכשיו, מתי התחילו בכל אופן? או נלך למקום אחר. מי היה האדם הראשון בעולם היהודי שדרש לשנות את המציאות הזאת? לא תאמינו, זה היה שבתאי צבי, בשנות ה-60 של המאה ה-17. הוא ראה את עצמו כמשיח. ההגדרה של משיח היא מי שאומר שהכל יכול להיות אחרת, שראוי לתקן את העולם השבור וראוי לשפר את המציאות. הוא אמר כך, אני באתי לתקן את חטא האדם הראשון. אתן נשים מסכנות, נשים עלובות, אתן נשלטות על ידי בעליכם. אני באתי לתקן את חטא האדם הראשון. אני באתי לומר שנחזור לימי גן עדן שלפני החטא, שנשים וגברים נבראו שווים. זכר ונקבה ברא אותם. לא פלא שאלפי נשים נהו אחריו. אבל בין מה שאמר שבתאי צבי במאה ה-17, ועד להתחלת הלימוד במאה ה-19, חלפו שנים רבות, ואנשים היו בורות. עכשיו, מה הייתה הנמקה לשמור את הנשים בורות מעבר לוהוא עם שולבך? זה היה קשור בדברים של בחיר התנאים, רב אליעזר בן הורקנוס, שאמר במשנה סוטה ובירושלמי סוטה, כל המלמד ביתו תורה כאילו מלמדה תפלות, ואמר, יישרפו דברי תורה ואל ימסרו לנשים. לא היה אף פעם בשום מקום גבר בעולם שאמר שיישרפו דברי תורה. לא היה דבר כזה, שיהודי אומר דבר כזה, אבל בחיר התנאים אמר, יישרפו דברי תורה ואל ימסרו לנשים. למה הוא אמר את הדבר הנורא הזה? בגללו אף אישה לא הייתה יכולה ללמוד משנה ותלמוד וגמרה, לא הייתה יכולה לקחת חלק בעולם המסמכים והסמכות. אין אף חוק שכתבה אישה.
אין אף תובנה שיצרה אישה, אין אף אינפוט, אין אף ניסיון חיים שאישה תרמה לעולם מניסיונה, מהבנתה, מצרכיה, אין בנמצא, בגלל שאני מדברת על נשים יהודיות כמובן, אין אף אישה יהודיה שלקחה חלק בחיי התרבות של העם שלה. כן, יש מעטות יוצאות מן הכלל. יש את התנאית אסנת ברזני בקורדיסטן, ויש את המשוררת פרחה במרוקו, פרחה בת יוסף, ויש פה ושם נשים בודדות, כמו שאמרתי, בנות יחידות לאביהן, שהיו יוצאות דופן. אבל בקהילה היהודית כמכלול, אין אף מקום שאישה לקחה חלק בדיון הציבורי, בלעדיות סמכות הדעת שהייתה שמורה לגברים בלבד. תארו לכם כמה זה נורא. נשים הן מחצית האוכלוסייה בכל מקום, אבל לניסיון חייהם לא היה שום ערך. הקורס הראשון על היסטוריה של נשים נלמד רק ב-1971 בארצות הברית, בפרינסטון ובקנדה. נטלי זימון דייביס וחברתה ג'ייל קונווי לימדו בראשית שנות ה-70 את הקורס הראשון בעולם על היסטוריה של נשים. בשנות ה-70 בצרפת התחילו קריסטבה ואיריגרי ללמד על נשים. כתוצאה מזה שסימון דה בבואר כתבה בזמן מלחמת העולם השנייה את המין השני, ולפניה וירג'יניה וולף כתבה את חדר משלך ואת שלוש גיניות, ולפניהן מרי וולסטונקראפט כתבה את הספר על מעמד האישה, וכתב ג'ון סטוארט מיל את הספר על שיעבוד האישה. כלומר, המהלך של שחרור הנשים היה קשור בקריאה וכתיבה. אלה שחתרו נגד הסדר הפטריארכלי שאמר לנשים אין זכות ללמוד, לקרוא ולכתוב, ואמרו בתוקף, גם אנחנו בני אדם, גם אנחנו רוצות לקרוא ולכתוב. אבל לפני שהם קיבלו את הזכות לקרוא ולכתוב, איך מנעו את הזכות הזו מהן? ראשית חוכמה, ניהלו את הדיון עליהן ואף פעם לא איתן. אם מישהו לוקח ביד את המשנה או את התלמוד במסכתות שמוקדשות לנשים, הוא פשוט נבעט. מדברים עליהן ככלי, מדברים עליהן כמוכנות לבעילה, זה יכול להיות בגיל 12 ויום. מדברים עליהן כקניין וממכר בין הבעל שקונה את הכלה מאביה, תמורת מוהר הבתולות, לבין האב שמוכר את ביתו הבתולה לחתן, הן נושא לממכר. עכשיו, הרעיון הגברי היה, כשאף אישה לא נשאלת בעניין, הרעיון הגברי היה שאפשר לחתן את הבנות בראשית העשור השני לחייהן. בגיל 11, 12, 13, הגיעו נשים מתימן והגיעו נשים מצפון אפריקה, בראשית העשור השני לחייהן, כאשר הן כבר הרות ואימהות. חברת הכנסת עדה כהן מימון, שניהלה את בית הספר עיינות, ליד אחת המעברות הגדולות, זו של ראש העין נדמה לי, הייתה מבועטת כשהגיעו ילדות בנות 13 לכיתה עם תינוקות. היא חשבה שהן עוזרות לאימא שלהן לשמור על התינוקת. הסתבר לה שהן האימהות. כלומר, היו ארצות רבות שחיתנו את הנשים, וזה נכון, הן לאירופה והן לצפון אפריקה והן לתימן והן לפרס ולעיראק, חיתנו את הבנות בראשית העשור השני לחייהן, בכל מקום שלא הגיע הליברליזם, בכל מקום שלא הגיעו זכויות האדם, בכל מקום שלא דנו בעובדה שגם אישה היא בן אדם. אני חוזרת, לנשים ניתנה זכות בחירה רק במאה ה-20. נאסר עליהן לדבר בפרהסיה, נאסר עליהן להצביע, נאסר עליהן להעיד. אישה איננה דנה ואיננה מעידה. גם עבד אסור לו להעיד ואסור לו לדון ואסור לו לדבר בפרהסיה. חלקים גדולים במקורות שלנו משווים בין נשים לעבדים ובצדק גמור. לאישה לא היה מעמד משפטי עצמאי, לעבד לא היה מעמד משפטי עצמאי. לעבד ולאישה לא היה מעמד ריבוני. בעל הבית רשאי היה להכות הן את נשותיו והן את עבדיו. הרמב״ם אומר, אישה שאיננה ממלאת את חובותיה לבעלה, כופין אותה בשוט. כופין כף וו פי יוד נון, מלשום כפייה, כופין אותה בשוט.
אישה הייתה חייבת לבעלה, כי הוא קנה אותה, בדיוק השם שעבד חייב לבעליו, משום שהוא קנה אותו. אישה הייתה רכוש. עכשיו, מבחינה משפטית, זה המצב כאז כמיום, מבחינה משפטית פורמלית. תשאלו כל אישה שניסתה להתגרש ובעלה לא נותן לגט, עד כמה היא רכושו? מה המשמעות של אגונה? היום בתודעה של רוב הגברים ורוב הנשים, אישה איננה רכוש, אישה היא בן אדם. אבל כאשר באים לבית הדין הרבני, פשט הכתוב קובע שהאישה היא קניינו של הגבר. לא סתם המילה בעל, זה מלשון בעלות ומלשון בעילה. בעולת בעל זה כמו אדמה בעולה, יש לה בעלים. והבעלים, כשם שהאדמה לא יכולה לשחרר את הבעלים שלה, ככה אישה לא יכולה לגרש את הבעל שלה. רק בעל יכול לגרש. מה משמעות המילה אגונה? אגונה מלשון עוגן, אישה שבן זוגה, בעלה לצורך העניין, אישה שבעליה, בעלה ובועלה, מסרב לשחרר אותה כדי להמשיך בחייה. היא מדומה לאונייה שעוגנת בנמל בעוגן, היא איננה יכולה להפליג הלאה. למילים יש היסטוריה, לכל מילה יש, וצריך לזכור שהמילים העתיקות האלה, מימי הוא עם שולבח ומימי זה שרק גבר יכול לגרש ואישה לא, משפיעות על חיינו עד היום. אז אם נחזור לאלמנטים העיקריים, על כל הנשים היהודיות נאסר ללמוד, לקרוא ולכתוב. מאז ימי התנה רבי אלעזר בן הורקנוס. הסמכות שהייתה לתנה להפעיל את סמכותו על נשים נבעה מהמשפט והוא עם שולבח. איך מושלים גברים על נשים? על ידי זה שהם מונעים מהם ללמוד, לקרוא ולכתוב, מונעים מהם לחלוטין את הרשות להצביע, לבחור ולהיבחר. מזכירה לכם שבמדינת ישראל, בת ה-72, עדיין יש מפלגות שלנשים אסור להיבחר בהן. המפלגות החרדיות חושבות שזה בסדר גמור למנוע מנשים להיבחר למקום הקדוש שקוראים לו כנסת ישראל, כי כל באישה ערווה, או כי רק לגברים שמורה בלעדיות סמכות הדעת. בלעדיות סמכות הדעת היה הדבר שעליו גברים ביקשו להגן בהי, ולעגן אותו באלף חוקים ותקנות שימנעו מנשים לקחת חלק באותה בלעדיות סמכות הדעת שהייתה שמורה לגברים. אז מה עשו גברים שנכונו בכל המעלות, בכל הזכויות, בכל הסמכויות, בכל רשות הדיבור, רשות הבחירה, רשות ההצבעה, רשות החקיקה, רשות השיפוט, רשות האנישה? לא הייתה אף אישה מושלת, מחוקקת, שופטת, סופרת, בעלת משמעות לפני סוף המאה ה-19 ולפני המאה ה-20, כל הדברים מלבד סופרת לא היה לפני המאה ה-20. מה הם עשו? הם קודם כל עשו הפרד ומשול. הם הפרידו בין אנשים חופשיים לבין עבדים, בין גברים לבין נשים, בין לבנים לבין שחורים. נשים חושבות אחרת. נשים חושבות שכל בני אדם שווים, שהמילה אויב היא מילה שאיננה קיימת בלקסיקון. כל אדם שווה לרעהו, לכל אדם זכות בחירה, לכל אדם זכות לחיים, לכל אדם זכות לאחווה, לכבוד, לשוויון, לחירות, לשלום, ורק מי שמטפח אינטרסים שליליים של כוחנות, של אלימות, של כיבוש, של דיכוי, הוא זה שיוצר מציאות של הפרדה ושלטון וכיבוש ודיכוי. זו מחשבה גברית פטריארכלית שרואה מלחמה וכיבוש והפרדה ודיכוי, וניצול ושיעבוד וקולוניאליזם ועבדות וכל הדברים הרעים האלה שעדיין משפיעים כל כך לרעה על העולם. זה בגלל שלנשים לא הייתה זכות להשמיע את קולן אף פעם בשום מקום. נשים אף פעם לא יכלו לחוקק אף חוק שיגיד שכל בני אדם שווים. הן מעולם לא יכלו לחוקק תקנה שאומרת שאסור לחתן ילדות בגיל 11-12. הן לא יכלו לחוקק תקנה שאומרת שאסור להכות, לא עבד ולא אישה ולא ילד ולא ילדה. אסור היה לחלוטין לעשות את הדברים האלה. אבל רק שנשים דגולות כמו הנריאטה סולד וכמו ברטה פאפנהיים וכמו מרי וולסטונקראפט וכמו וירג'יניה וולף וכמו סימון דה בבואר וכמו ז'וליה קריסטבה או לוסי ריגרי או הנשים הגדולות בארצות הברית, אדריאן ריץ' והנשים שהתכנסו סנקה פולס כדי אליזבת סטנטון, אליזבת קיידי סטנטון וחברותיה,
הם אלה שאמרו, גם אנחנו בני אדם, ב-1848, תאריך שקל לזכור אותו, התכנסו בסנקה פולס בארצות הברית, נשים בפעם הראשונה, ואמרו, האם אתם יודעים שהצהרת זכויות האדם בצרפת והצהרת זכויות האדם והאזרח בארצות הברית מתייחסות לגברים לבנים בלבד? רק, אף אחד לא ידע את זה. כשאומרים זכויות האדם והאזרח, חושבים, זה כל בני אדם. לא. נפוליון אמר, הנשים הם כמו עץ התפוחים שלי. מה פתאום שלנשים תהיינה זכויות? האישה היא שלי, היא קנייני, בדיוק כמו עץ האגסים שלי. המחוקקים הדגולים בארצות הברית, ג'פרסון ווושינגטון, חלקם בעלי עבדים, כאשר אביגייל אדמס כותבת לבעלה המחוקק, הוא נמצא בעיר אחת והיא בעיר אחרת, הוא עסוק בהתקנת החוקה יחד עם חברו ג'פרסון, היא כותבת לו, אל תשכחו את הנשים, גם אנחנו רוצות שוויון. הוא עונה לה, תפסיקי, אתם הרי השולטות האמיתיות, אתם לא צריכות שוויון, אתם לא צריכות חוקים, אנחנו נדאג לכם, כן? אנחנו יודעים איך גברים דאגו לנשים. הם דאגו שהן תהיינה בורות אנלפבטיות, כי אתה יכול לשלוט רק על בורים אנלפבטיים. ואני שמחה להגיד לכם שהעבד הראשון בעולם שלמד לקרוא ולכתוב, עבד, כלומר לא אדם שחור, יכול להיות שהיו אנשים שחורים במקומות אחרים, לא משועבדים שידעו, העבד הראשון בארצות הברית, שלמד לקרוא ולכתוב בסתר, כי הוא היה עבד בית בחדר הילדים של גבירתו, שמו היה פרדריק דאגלס. הוא האדם הראשון שלמד לקרוא ולכתוב מהמין, מהגזע השחור. והוא כתב ספר נפלא שתורגם לעברית בשם האוטוביוגרפיה או החיים של פרדריק דאגלס. הוא מספר על הזוועה של אי אפשר לקרוא. האימא לימדה בחדר הילדים את הילדים שלה, את יסודות הקריאה והכתיבה, האימא הלבנה, והוא בסתר הקשיב, ואחרי שהאימא יצאה, הוא היה משחק עם הילדים ואומר, אני אתן לך תפוח אם אתה תגיד לי את האות הראשונה, או אני אתן לך אוטו קטן אם אתה תלמד אותי את שתי האותיות הראשונות. הוא עשה סחר מחר עם הילדים, כדי, ובחיבה ובמשחק, הוא היה עבד בית טוב מאוד, כדי שהם ילמדו אותו את מה שהם למדו מהאימא שלהם. הוא היה אדם מאוד מוכשר ומכונן, והוא למד לקרוא ולכתוב, והוא הזעיק את אחיו העבדים ביום ראשון שהיה מותר להם להיפגש, כל שאר השבוע הם היו חייבים לעבוד מעלות החמה, עצת הנשמה. והוא אמר להם, אני קראתי ואני שומע שהאימא מקריאה, עלינו, היא מקריאה להם כל יום פרק בתנ״ך, וכשהיא הקריאה להם את התחלת ספר שמות, שבהתחלה, כאשר אלוהים אומר למשה, שלח את עמי, הוא אומר לו להגיד לפרעו, שלח את עמי, העבד השחור, פרדריק דאגלס, אמר, בי הכתוב מדבר, עלינו זה מדבר. קריאה וחירות הם זהים זה לזה. אמרתי קודם, על השחורים נאסר ללמוד לקרוא ולכתוב. כשהתחדשו הטיסות, אם תגיעו לארצות הברית, חפשו את מוזיאון העבדות. יש שם צילומים מחרידים על המכות עם המגלבים והפרגולים שהיכו בעלי העבדים את העבדים שניסו ללמוד לקרוא ולכתוב. נשים שניסו ללמוד לקרוא ולכתוב תויגו כמחשפות, שרפו בנמי ה-16. למאה ה-17 ולמאה ה-18, אנחנו מדברים על העידן, על ראשית העידן המודרני, שרפו מאות אלפי נשים שהיו שונות במשהו מהנשים הכנועות והצייטניות, הכפופות לאלימות וכפופות לשיעבוד ולבעלות, שרפו אותם בטענה המופרכת שאין מכשפות. חברים, אין מכשפות כי אין כשפים. אין שטן ואין כשפים. אלפי נשים נשפטו למוות והורשעו על זה שהן ידעו לרפא באמצעות צמחים, כי הם למדו מבעלי החיים או היו מילדות, נשפטו על זה שהיה להם ספר עם מתכונים רפואיים שהם ירשו מאימא שלהם שידעה לקרוא ולכתוב. כל אישה שחרגה ולו במעט מהאיסור המוחלט על נשים לדעת ללמוד לקרוא ולכתוב, הייתה יכולה להיחשב כמכשפה. כאן אני מדברת על העולם הנוצרי, לא על העולם היהודי, כי ליהודים לא הייתה רשות לאנוש בפלילים ולהוציא להורג כל 2,000 שנה שהם חיו בגלות.
גם ליהודים היו את סיפורי המחשפות שלהם, אבל אצלנו זה היה סיפורים ומדרשים ואגדות, אצל הנוצרים זה היה שריפה וטביעה וטליה. אנחנו מדברים על ראשית העידן המודרני, על המאה ה-15, על המאה ה-16, על המאה ה-17, גם במאה ה-18 בפולין, עד 1772 עדיין שרפו מחשפות. כלומר, הרעיון לתייג נשים כאחרות, כמוזרות, כמסוכנות, המיתוס הנורא, הלילית, או על האישה המורדת, או על האישה הבורחת, אלה הם הסיפורים שסיפרו גברים כדי להצדיק את השיעבוד של הנשים. נשים סיפרו על גברים סיפרו על נשים שהן חוטאות, שהן מפתות, שהן מדיחות, כדי לשעבד אותם, להצניע אותם בחוקי צניעות איומים, להכריח אותם ללבוש אוהלים, כמו שאנחנו רואים עד היום את הנשים במדינות האסלאם, עם הבגדים שמכסים אותם מכף רגל ועד ראש, עם פס צר לעיניים כדי לראות, כדי להגיד, את רק שלי, את לא יכולה לצאת החוצה לראות ולהיראות, לדבר ולהישמע. מי שיש לו אוהל על הראש לא יכול לא לדבר ולא לשמוע ולא לראות. הוא מבודד מהעולם. הבידוד על ידי חוקי הצניעות הוא נורא, אל תאמינו במילה צניעות. צניעות זה מה שכל אדם, איש ואישה, בוחר לעצמו, בזיקה לצאתו לרשות הרבים, איך אתה מתלבש, במה אתה בוחר, אם אתה מתכסה, אבל זה לא נכון שאדם אחד יגיד לאדם שני במה להתלבש, איך להצטנע. כל אדם יבחר את מידת הגילוי והחשיפה והכיסוי שלו לפי טעמו, לפי האקלים שהוא גר בו, לא על פי חוקים מלפני אלפי שנים שכל עניינם הכנעה, הצנעה, הסתרה, הכנעה, זה אותו דבר. את מי שמצניעים מרשות הרבים, את מי שקולעים בבית, את מי שקולעים מאחורי סורגים והרמון ופוליגמיה וחוקי עוול, עליו נאסר הדיבור ברשות הרבים, עליה נאסרת רשות ההצבעה, רשות העדות, רשות השיפוט, רשות החקיקה, רשות השפיטה והענישה. לא הייתה אישה שופטת לפני המאה ה-20, לא הייתה אישה דיינת לפניהן, אישה דיינית בבית הדין הרבני, שם בלעדיות סמכות הדעת הפטריארכלית חוגגת כאז כן היום. אבל יש הרבה מרחבים היום שנשים תורמות לשינוי ולתיקון עולם. אני רוצה שתחשבו על פמיניזם במובן של תיקון עולם. אני רוצה שתחשבו על פמיניזם כהומניזם שמתייחס לנשים. ותזכרו בבקשה, בהצהרת זכויות האדם והאזרח, נשים אינן נכללות. נשים בארצות הברית קיבלו זכות בחירה רק בשנות ה-20 של המאה ה-20. הן לא היו שוות, הן לא היו ראויות, הן לא היו נחשבות כבנות אדם עד למאה ה-20. עכשיו, אלמלא מלחמת העולם הראשונה והשנייה, נשים היו נשארות תחת הסדר הפטריארכלי הנורא בלי שום שינוי. עכשיו, במלחמה אין שום טוב. מלחמה היא תמיד רע, כי היא קשורה בשפיכות דמים ובהרג. אבל יש בה שוליים של שינוי, של בחינת אופציות חדשות, שלא, נגיד באנלוגיה, אף אחד לא יגיד שמגפה זה דבר טוב, אבל תסכימו איתי שזום זה דבר לא רע. כל אחד מאיתנו יכול לשבת בשלווה בביתו ובחדרו, ולהקצות איזשהו זמן ללימוד ולמחשבה. כלומר, איש לא בחר במגפה, אבל כתוצאה מהמגפה התוודענו לאפשרויות טכנולוגיות חדשות. אדם שפוי לעולם לא יבחר במלחמה, אבל המלחמה לימדה שבשעה שכל הגברים היו מגויסים, נשים מחוסר ברירה נאלצו להיכנס להרבה משרות שקודם גברים יישו באופן בלעדי, אבל היות והגברים גויסו למלחמה ולא היו גברים אחרים שהיו יכולים למלא את מקומם, נשים התחילו בתדהמה, בזהירות, למלא את המקומות של הגברים. הם גילו שהן יכולות לנהוג, להפעיל כפתורים, להזיז ידיות, לחשב חשבונות, ללמוד לקרוא ולכתוב. המלחמה יצרה את החלל הריק שלתוכו נשים נכנסו. כשחזרו מהמלחמה, אמרו להם, תהי יפה ותשתקי, תחזרי הביתה. זה היה הגל הנורא של אחרי המלחמה, שאמרו לנשים, את לא יכולה להיכנס לאוניברסיטה, כי את תופסת מקום של סטודנט גבר, גם אם למדת כבר לקרוא ולכתוב. דעו לכם שהאישה הראשונה נכנסה לפרינסטון ב-1969, כשלייזה מאוטנר,
המתמטיקאית הדגולה רצתה להיכנס ללמוד וללמד באוניברסיטה בגרמניה, אמרו לה, נטרפה עלייך דעתך, את תופסת מקום של חייל אמיץ שחזר מהמלחמה. נשים לא היו יכולות ללמוד כשוות בפרינסטון עד 1969, ואל תחשבו שחלילה איזה גבר עשה זאת מיוזמתו. השחורים שזכו לחופש אחרי מלחמת האזרחים באמריקה, ב-1865 לחופש פורמלי. השחורים שזכו לחופש פורמלי ב-1865, בתום מלחמת אזרחים עקובה מדם, דרשו לממש את הזכות התיאורטית שזכו לה הלכה למעשה. הם הלכו לבתי המשפט ודרשו שוויון בקבלה ללימודים. הזדמנות שווה, כלומר שיתנו להם להיבחן בלי לשאול איזה צבע עור הם. הם זכו במשפטים אחרי מהומות השחורים בשנות ה-60, אלה מאיתנו שנולדו במחצית, נאמר, בראשית המחצית השנייה של המאה ה-20, או בשליש השני של המאה ה-20, זוכרים היטב את מהומות השחורים באמריקה בשנות ה-60? אחרי מהומות השחורים ופסיקת בית המשפט, שאנשים ונשים, או נאמר על דרך השלילה, צריך, הם חייבו את האוניברסיטאות לקבל את כל הסטודנטים בלי אפליה של גזע, בלי אפליה של גזע, מין, לאום ומגדר. לקח הרבה זמן בין הפסיקה ובין ההלכה למעשה, כי תמיד אנשים שיש בידם כוח, הפרדה, הגמוניה, זכויות יתר, מאוד ממעטים לוותר עליהם. אבל השחורים נאבקו והצליחו, והנשים בעקבותיהן. האישה הראשונה נכנסה לפרינסטון ב-1969. קוראים לה פרופסור נטלי זימון דייביס, אישה יהודייה שהתחילה את לימודי המגדר אחרי שהיא עצמה הייתה סטודנטית. היא למדה קודם בקולג'ים לנשים בלבד, כמו נשים אחרות, אבל ללמוד כשווה, בלי שיגידו לך זאת עד שתופסת מקום של חייל או של גבר או של בן יחיד, ללמוד כשווה זה רק במחצית השנייה של המאה ה-20. תחשבו על האובדן הנורא של מחצית המין האנושי. תחשבו על האובדן הנורא, על כל חצי הספרייה הריקה, על חצי החקיקה הריקה, על חצי הניסיון האנושי שהלך לאיבוד לחלוטין. תחשבו איך החמצנו, כל אחד מאיתנו וכל אחת מאיתנו מחויב ומחויבת לקחת את חלקו בתיקון עולם בכל מה שקשור לשוויון ואחווה ושלום וחירות ונגישות שווה וכל מה שאפשר לעשות כדי שכל אדם יוכל לממש את צלם אלוהים שלו, את זכותו לחיים, ללימוד, לדעת, ותחשבו איזה ארצות בעולם נמצאות בתחתית הרשימה של האום. הארצות שעדיין יש בהן בורות עצומה, יש עדיין מיליוני אנשים ונשים בורים, שני שליש מכל האנלפביטים בעולם הם נשים, עדיין, ומדובר במיליונים, במקומות שיש בהם עבדות ילדים ועבדות נשים, שם יש גם בורות. עבדות, בורות, אלימות, נישואי ילדות, אלימות גופנית נגד נשים כמו חיתן ודברים רעים כאלה, איסור הפלה וכן הלאה. כל הדברים הרעים האלה הם יד ביד, אלה הם העקבות של הסדר הפטריארכלי הרע. זה שמאמין במלחמה וכיבוש ודיכוי ושיעבוד ואפליה, כלפי מי ששונה ממנו, כלפי מי שאיננו גבר בעל כוח, אלים ומשעבד. אמרתי, אני לא באתי לשמח אתכם היום, והתחלתי במשפט שבמאה ה-20 מצבנו הרבה יותר טוב. במאה ה-21 עוד יותר טוב, אבל יש המון מה לשנות ומה לשפר. אם תחשבו על דבר אחד שכל אחד מכם יכול לשפר, לתרום משהו למען השכלה של ילדות בדואיות, לתרום משהו להנגשה של שירותי נסיעה, ממקומות שאין בהם כבישים לבתי ספר, אם תחשבו אם היו זורקים מהמטוסים מחשבים לכל ילד במקום פצצות, איזה עולם היה להם. תודה רבה על ההזנה שלכם. פרופסור אליאור, תודה רבה רבה. את למעשה בקטע האחרון כבר ענית על חלק מהשאלות שהגיעו מהקהל שרצו לשאול מתי התחיל השינוי בערך באיזה תקופה. אני רוצה שוב להודות לך בשם הרבים שצפו בך. אני רוצה להודות לכם הצופים, להזכיר לכם שאנחנו נתראו ביום ראשון שוב בשעה 11 בבוקר, אנחנו נשמע את
זה הספר החדש של... זה הספר, אני חושבת שהוא נראה הפוק בצילום, אבל זה סבתא לא ידעה קרוא וכתוב. אני הרחבתי את הדיון על הספר, הרחבתי ב-820 העמודים של הספר הזה, על כל מה שדיברתי עליו ב-40 הדקות האחרונות, עם הרבה דוגמאות והרבה סיפורים מכל קהילות ישראל. אני רוצה לחזור ולהדגיש, כל מה שדיברתי עליו היה בכל קהילות ישראל, ההבדל היה רק מתי הגיעו בתי ספר לאיזו קהילה. ברגע שהגיע בית ספר קיח לקהילה, או ברגע שפתחו בית ספר בברלין, הכל השתנה. הלימודים זה התנאי המכריע להוצאה משעבוד לחירות. זכות ההצבעה היא התנאי המכריע להוצאה משעבוד לחירות. הזכות להיבחר ולבחור, אל תסכימו לכנסת שיש בה מפלגות שלא מרשות לנשים להיבחר. תודה רבה רבה. אנחנו עם המסרים שלך ועם הרעיונות המהדהדים לצל השבת שלנו כולנו. תודה רבה שוב, פרופסור רחל אליאור, והרבה בריאות, שבת שלום ולהתראות לכולם.